שהמאמר יפרסם, אתם יכולים גם לקרוא אותו, הוא יפרסם בינואר האחרון. מה שאני עומדת להציג היום, למעשה, זה השימוש במדיניות, שימוש בהריסות בתים מ-1967 ועד היום, ואני אחלק את זה לתתי תקופות. מחקר שהתחלתי אותו במאסטר, המשכתי אותו בדוקטורט, ובארבע שנים האחרונות השלמתי אותו בנושא של מה קרה בדיוק באינתיפאדת אל-אקצא, שכאן יש יותר סימני שאלה מסימני קריאה. במשך השנים, כמו שאנחנו יודעים, התפיסה שרווחה גם בקרב ישראל וגם בקרב הפלסטינים, ששני העונשים הם החמורים ביותר, הקשים ביותר, זה גירוש וזה הריסות בתים. כשאני חייבת לסייג את זה ולהגיד, אי אפשר להגיד שגירוש יותר חמור מהריסות בתים, ולא הריסות בתים יותר מגירוש. כאן מצאתי איזשהו פער בין הפלסטינים בינם לבין עצמם, חלק העדיפו שיגרשו אותם, ובלבד שמשפחתם תישאר תחת קורת גג. מצד שני, היו כאלה שאמרו שגירוש מבחינתם זה מוות, והם לא יכולים לצאת לשום מקום אחר. כמה מילים על המקורות, על הנתונים, כי אני אציג כאן נתונים פרטניים. את הנתונים אספתי במעבר בין עיתונים בשיטוטים, כל יום, כל עיתון, 10 עיתונים, החל מאל-קודס ואל-פג'ר ומה שהיה בזמנו, וכל העיתונים הישראלים וג'רוזלם פוסט, השוויתי את זה לנתונים של מאגרי נתונים, של בצלם, אל-חק, ארגונים נוספים שבשטחים, הצלבתי אותם בין פסקי הדין של בג"ץ, ונוצר לי פחות או יותר איזשהו בסיס נתונים מפורט, שכשהייתה לי איזושהי בעיה וסתירה בין הנתונים, נכנסתי עם תחקירן בזמנו, אחר כך זה נעשה באופן יותר עצמאי, ובדקנו את זה בשטח, והיו באמת פערים בין מה שהוחלט, בין מה שנכתב, לבין מה שמצאנו בסוף. לגבי אינתיפאדת אל-אקצא, שזה החומר החדש, כאן אני רוצה לסייג מראש, הצלחתי לבנות בסיס נתונים מפורט, על מה שקרה בגדה, לא הצלחתי ברצועת עזה, וניסיתי באמצעות, גם באמצעות בצלם, שאף אחד מהארגונים בתוך רצועת עזה לא הסכים לשתף איתם פעולה, כי זה איזשהו ארגון ישראלי, כך נאמר להם. ניסיתי באמצעות תחקירן שגר בעזה עצמה, שיגיע פיזית למקום ויקח את הנתונים, והם לא הסכימו, זאת אומרת הם חשדו. ולכן מה שאני אציג מבחינה כמותית על הנתונים של אינתיפאדת אל-אקצא התייחס ליהודה ושומרון בלבד ולא מה שקרה ברצועת עזה. אז עמכם הסליחה על הדברים האלה. למעשה ניתן לחלק את השנים מ-1967 להיום לארבע תקופות זמן, ואנחנו מדברים עד האינתיפאדה הראשונה. מהאינתיפאדה הראשונה 1987 ועד הסכם אוסלו 1993. מהסכם אוסלו, תקופה שלישית, ועד פרוץ אינתיפאדה, אינתיפאדת אל-אקצא בשנת 2000, ומ-2000 עד 2005, אז הורתה ועדה של האלוף שני להפסיק להרוס את הבתים, כי כמו שהם כתבו, נזקם מרובה מתועלתם. זה היה צירוף מקרים מאוד מעניין, שאני הגשתי את עבודת הדוקטורט שלי 3 ימים קודם, וכתבתי בסוף שחסרונותיהם מרובים מיתרונותיהם, אבל זה רק צירוף מקרים. אוקיי, בואו נתחיל. עכשיו, לגבי התקופה הראשונה, 1967 עד שנת 1987, 20 שנה, קשה מאוד לדעת כמה בתים נהרסו. אתר בצלם מפרסם שישנם 1,200 מבנים שנהרסו ונאטמו, רובם ככל הנראה בתקופה של דיין, אבל אי אפשר לדעת בדיוק כמה, כי כאן צריך לסייג ולומר שישנם מספר מקרים שבהם הורסים בתים. הריסת בתים לשם ענישה, זה הריסת בתים מתוקף תקנה 119.1 לתקנות ההגנה שעת חירום 1945, מאז תקופת המנדט הבריטי. הפעולה השנייה היא פעולה של חיסוף, כאשר יורים ממקום מסוים ומחליטים להוריד את כל הבתים מסביב. סוג נוסף של הריסת בתים נעשה במהלך פעילות מבצעית, והסוג הרביעי זה כמובן בנייה בלתי חוקית. מבחינת הפלסטינים, כל הסוגים זה אותו דבר, זה הכל נתפס כעונש. מכאן גם ההבדלים בכמות הריסות הבתים, כי אין הפרדה תמיד בין אם זה במהלך פעילות צבאית, לבין אם זה כפעולת ענישה. אני מתייחסת במה שכתבתי כאן, מה שאני אציג את זה היום כאן, אך ורק למה שקרה או מה שנהרס כתוצאה מהשימוש בעונש מתקנה 119.1. בשלב הראשון, יומיים או 3 ימים לאחר סיום המלחמה, מחליטים לנקוט בהריסות בתים כחלק מההתמודדות עם מה שקורה ברצועת עזה,
למעשה, גם פעולות הגירוש הגדולות, אנחנו מדברים על למעלה מ-800 מגורשים, וכמות די נכבדה שאנחנו לא יודעים כמה בדיוק של בתים נהרסים בתקופה של דיין. אם כי דיין, לפי מה שמתאר אותו גזית, העדיף לנקוט במה שנקרא מקל וגזר, הוא מעדיף לנקוט בדיבורים בין אחד לשני, בדו-שיח, וכמו שגזית אומר, הוא העדיף פשוט אפילו להימנע מהרס רק כדי להגיע לאיזושהי הידברות. הדבר הזה מסתיים בשנת 1985, ערב האינתיפאדה, כאשר רבין משמש בתפקיד בכיר, שר ביטחון, ובתקופה שלו, כמו בהמשך יותר מאוחר, אנחנו רואים עלייה בשימוש בהריסות בתים. אני חייבת לציין שגם מה שקרה ב-1985, כמות הפרות הסדר האדירות התחילו ועלו ועלו ועלו. אפשר לראות את זה כשבתקופה שבהם נציגי השלטון, נציגי הממשל הצבאי שהיו אמורים להיכנס לבתי ספר ולאוניברסיטאות כדי לבדוק מה קורה ומה מתרחש בתוך האוניברסיטאות והבתי ספר, הם נמנעו לעשות את זה בגלל התסיסה. מה קורה בתקופת האינתיפאדה הראשונה? בתקופת האינתיפאדה הראשונה, אני מזכירה לכולם, ישנן שתי תקופות, שני שלבי ביניים, עד שנת 1990, 1988 ו-89, הפרות סדר המוניות, הרבה מאוד בקבוקי תבערה, יידויי אבנים, צה"ל לא יודע איך להתמודד איתם. אתה הרי לא יכול לבוא עם אמצע הטנק ולראות בחבורה של מיידי אבנים. ולכן חוזרים למה שנחשב ככלי אפקטיבי, ומתחילים להשתמש, מרחיבים בשימוש בהריסות ואטימות בתים. הריסות מלאות, הריסות חלקיות, אטימות מלאות ואטימות חלקיות. החל מ-1990 האינתיפאדה כאן משנה את פניה, ויש יותר שימוש בנשק חם על ידי קבוצות קטנות, זה כבר לא אינתיפאדה המונית, ואפשר לראות כאן את הירידה החדה בשימוש בהריסות הבתים. חלק מזה גם נובע בגלל מגבלות שבית המשפט מטיל. החל משנת 1989, העתירה לבגץ, כל דבר שנעשה כחלק מהריסות בתים מחייב פנייה, אפשרות למתן למשפחה, אפשרות לתת לה לפנות לבגץ, והם חייבים למצות את הדין, זאת אומרת, את כל התהליך, להוכיח שהם בסדר ולהוכיח שכל הפעילות הצבאית היא בסדר, כל התהליכים מולאו. וזה גורם גם לירידה בכמות הריסות הבתים, כמובן שגם הנושא של הביקורת הציבורית כאן מאוד מאוד חדה. וב-1992 יש את הגירוש הגדול בדצמבר, ורבין טוען לאורך כל הדרך שהריסות הבתים זה כלי מאוד אפקטיבי, אבל עד שהוא לא גומר לפתור את הבעיה שנוצרה למדיניות הציבורית, לפניה של ישראל ב-1992, עם הגירוש הגדול של 415 מגורשי חמאס וג'יהאד, הוא לא ימשיך להרוס את הבתים, ולכן זה נעצר. מה קורה בהמשך? 1993 הסכם אוסלו, וישראל מפחיתה בצורה דרמטית, תסתכלו על הטבלה למעלה, מפחיתה בצורה דרמטית ביותר את השימוש בהריסות הבתים. ברוב המקרים, כמעט 99% מהמקרים, זה כתוצאה מפיגועי ההתאבדות, מפגע, מתאבד או משלח, הורסים את הבית. ב-1998 עד שנת 2000 מפסיקים לגמרי להשתמש בעונש. לא משום שחשבו שהוא לא יעיל, אלא משום שסמכויות, מה שנקרא שטחי, אי אפשר להיכנס, להרוס בית זה הרבה יותר מורכב, הרבה יותר מסובך, צריך להכניס לשם איזושהי יחידה, זה הופך לדבר יותר מורכב. הדברים האלה משתנים עם פרוץ האינתיפאדה. שוב, ישראל ניצבת באיזושהי דילמה מה עושים, איך מתמודדים. הפעם זה לא אינתיפאדה המונית של יידוי האבנים, לפחות אני מדברת אחרי החודש הראשון, זה לא משהו, זה משהו הרבה יותר אלים, משהו הרבה יותר אגרסיבי, הרבה יותר חמור, והיא מחליטה לנקוט בהריסות הבתים, שתכף נראה כמה, ואני אדבר כאן שנייה על הנתונים, ונוקטת גם בשיטת החיסולים הממוקדים. עכשיו, לגבי הריסות הבתים, יש משהו מאוד מאוד מעניין. הלכתי ובדקתי כמה בתים נהרסו בכל אזור, ניסיתי בהתחלה גם ברצועת עזה, ואז הסתבר לי שישנם, היה כתוב בכל ארגון, גם בבצלם וגם במקומות אחרים, שישראל הרסה מאות בתים כפעולת ענישה. נכנסתי בדיוק פרטני אחד אחד, שם שם, לראות למי הרסו, ואז הסתבר לי שהקרב
באינטיפאדה הזאת, זה לא רק על הטנק, על כמות ההרוגים, הקרב הוא על מספרים. ולמה אני מתכוונת מספרים? כשאני ספרתי בתים באינטיפאדה הראשונה, אני מניתי 847 בתים שנהרסו יהודה ושומרון ורצועת עזה. כשהגעתי לספור את הבתים באל-אקצה, הסתבר לי שהם ספרו דירות. זאת אומרת, שאם בבניין אחד גרו 10 משפחות, הם ספרו אותו 10 פעמים. דובר צהל לא היה ער לזה, והוא הודע, הוא אמר, כן, נכון, הרסנו הרבה מאוד בתים. אני חייבת כאן גם להגיד שכמות הבתים, היו באמת מאות בתים שנהרסו כתוצאה מפעילות מבצעית, זה הייתה כמות אדירה, מאות בתים, אבל זה לא כתוצאה מהפעולה הזאת של המאה ה-19, כפעולת הנישה. עכשיו, בסופו של דבר, אם אני מסתכלת על כמות הבתים שנהרסו, לפחות מחצי או חצי ממה שהיה בשנים 1987-93, אני מזכירה לכם שאני על אזור אחד בלבד, כי ברצועת עזה לא הצלחתי. ברצועת עזה היו 2,500 מבנים לפי הדיווחים השונים, שרובם הגדול היה בפעילות מבצעית, אבל ביהודה ושומרון היה הרבה פחות, היו 334. 334 לעומת 614 זה כמעט קצת יותר מחצי, אבל בסופו של דבר זה פחות. עכשיו, מה הייתה המדיניות? ככל שפיגועי ההתאבדות הלכו ועלו, השימוש בהריסות הבתים הלך וגבר, דיכטר, מופז, כולם טענו שזאת התרופה בהתחלה, זאת התרופה לטרור, והייתה אפילו איזושהי כתבה בעיתון שדיכטר אמר ש... מחבלת מתאבדת, הגיעה למחסום של צהל והסגירה את עצמה רק כדי שלא לא יהרסו לה את הבית, ועוד משפחות הלכו ואמרו שהילדים שלהם הולכים לבצע איזשהו פיגוע, העיקר שלא יהרסו להם את הבית. אני לא מצאתי לזה תימוכין, אני גם ניסיתי לבדוק מי זה היה, לא הגעתי לאיזשהו מסקנה. אבל באותה תקופה זה היה נכון, זאת אומרת נכון לצהל להגיד את הדברים האלה, כי לא היה לו איזשהו מענה, והציבור דרש איזשהו מענה. גם ההתבטאויות בכלי התקשורת דרשו איזשהו מענה. מ-2001 אנחנו מוצאים עלייה בשימוש בהריסות הבתים, והפרדתי כאן בין פעולות ההתאבדות שהיו בתוך הקו הירוק למחוץ לקו הירוק, כי יש לי איזושהי הרגשה שהולכת ומתעצמת גם בעקבות מה שהיה במחקר הקודם, על האינטיפאדה הקודמת, שפיגועים בתוך הקו הירוק דורשים תגובה יותר חזקה. אבל זה עוד התחילתו של מחקר. בכל מקרה, בשנת 2002 ו-2003, כמות ההרוגים הגבוהה דרשה או גרמה לזה שכמות הבתים היו מאוד מאוד גבוהים. ובסופו של דבר, לאחר מכן, ב-2004, הייתה כבר ירידה בשימוש בעונש. עכשיו, כמה מילים, אני יודעת שהזמן קצר, כמה מילים לגבי הסיבות לשימוש בעונש. עכשיו, יש הבדל כמובן בין שתי האינטיפאדות. באינטיפאדה הראשונה, מאופיה של האינטיפאדה נגזר, שחלק מהפעולות היו פעולות סמי-צבאיות, או גיוס חברים לארגון, מגע עם סוכן זר, פעולות אינטיפאדה שונות. דרגה 4, שהיא הדרגה החמורה ביותר, פעילות צבאית עם נפגעים בנפש, הייתה 46%. השאר הלכו לדברים אחרים, והחלוקה לדרגות האלה נובעת מההסתכלות של ישראל, שלפחות הייתה, שיש הפרדה בין מחבלים עם דם על הידיים לכאלה שלא. זה איך ישראל ראתה ואיך היא חילקה את הדברים. משנת 93, למעשה, אנחנו יודעים לפיגועי ההתאבדות, ואפשר לראות שרוב רוב הריסות הבתים היו באמת לרוצחים. ישנה הפרדה בין פיגועי התאבדות לבין כאלה שהרגו ישראלים בנשק חם או קר, לא משנה מה, אבל התוצאה הייתה הרג, או משלחים. מבחינת ישראל אין הבדל בין מי שמשלח, מי שמסיע, מי שתופר את חגורת הנפץ, לבין המבצע עצמו. המספרים די דומים באינטיפאדה הנוכחית, אפשר לראות כאן את העלייה, אבל... מה? במקרה הזה כאן, רק 10% מכלל המקרים זה פעולות שלא נגמרו בהרג פציעה. כל השאר זה פעולות שנגמרו בהרג או פציעה או משלח.
שגרם להרג ולפציעה. עכשיו, כמה מילים לגבי, אולי עוד מילה אחת, זה פחות או יותר דומה. מי היה בעל הרכוש? עד האינתיפאדה הראשונה הייתה עדיפות, או לפחות בחלק גדול מהמקרים, היה נדרש שמי שביצע את העונש, מי שביצע את המעשה ועליו ניתן העונש, יהיה בעל הרכוש או הבן. עכשיו, מי האינתיפאדה הראשונה ואילך לא נדרש כאשר, דרך אגב, החוק עצמו, היבש, מאפשר להרוס בית, גם אם המקום נורו יריות או נזרקו אבנים, לא חייב להיות איזשהו קשר פיזי ממשי. זה הלך והתרחב. זה פחות או יותר אותו דבר, זה מה שקורה באינתיפאדת אל-אקצה. שכאן יש לי גם עוד אלמנט, דיברת על נשים, על בנות, פעם ראשונה שיש לי כאן אנישה כתוצאה מאישה שמעורבת. בדרך כלל, או קרוב לוודאי, שלא היה, לא היה בעבר, שום שימוש בעונש כתוצאה ממעורבות הבת. לגבי השלכות העונש, זה דבר מאוד מעניין. מי שקבע את החוק הזה היה הבריטים. הבריטים חשבו שהעונש ישפיע, ועצם העובדה שהעונש הזה יגרום לסבל למשפחה, ימנע את המחבל לצאת מהפעילות או מעשיית המעשה. אבל כאן, בתרבות הערבית, יש גם איזשהו, ישנה חשיבות לקרבה, למסורת. אנחנו יודעים על בני משפחה שהיו מוכנים לשבת בכלא על מעשה שביצע מישהו אחר. כבוד, זה מצרך בבעלות משפחתית. עכשיו, אנחנו לא יודעים כמה נמנעו מליטול חלק באינתיפאדה עקב השימוש בסנקציה, אבל קשה להניח שהמטרה הישראלית הושגה במלואה. קודם כל, צו ההריסה לא מנע להקים מבנה חדש למשפחה. אסור אמנם היה לבנות מחדש על השטח שהוחרם, אבל בהרבה מאוד מקרים הגיע כל הכפר ובנו מבנה חדש, השטח נוסף, מבנה לפעמים אפילו יותר מפואר, יותר גדול, וילה בחברון. בית שנהרס, בנו וילה בחברון. דבר נוסף, אטימה. באינתיפאדה הנוכחית, כמעט בכלל לא אטמו בתים, זה נדיר, אולי שלושה מקרים מתוך ה-334. באינתיפאדה הקודמת אטמו בתים. אי אפשר לאכוף, במיוחד באטימת חדר, הרי צהל יוצא משם. כמה משמעות יש לחדר אטום שאתה נמצא אצלך בבית שאתה יכול לחשוף אותו? דבר נוסף, כשהרוסים בתים, הבית עצמו הפך לסמל. כל בני הכפר מגיעים למקום, נפתחה סוכת תבילים, זה גם קרה באינתיפאדה הזאת. בני הכפר מגיעים עם ידיים מלאות, אי אפשר לתת לאף אחד להגיע, להתעלם מהמצב. המשפחה מקבלת כבוד, מקבלת מעמד משפחתי, עד כדי כך שלפעמים היה נוצר מצב שהמשפחה רצתה, ואני אומרת במרכאות, זה כמובן לא על כולם, רצתה שירסו לה את הבית. היו מספר מקרים ששמעתי במו אוזניי, העיקר שירסו לי את הבית כדי שאני אקבל כבוד, כדי שאני אקבל, וזה היה משנת 91 ואילך, כדי שכשכבר מתחיל להיות ברור שהולך לקראת איזשהו הסדר מדיני, כבר מישהו חושב על היום שאחרי, שאני אקבל איזשהו מעמד, איזשהו תפקיד במה שהולך להתרחש. עכשיו, כספים, באינתיפאדה האחרונה, במבצע חומת מגן, אני עוד שתי דקות מסיימת, במבצע חומת מגן, אחרי שהמבצע הסתיים, הגיעו לכאן שליחים ממדינות ערב, כשאני מדברת על שליחים, אני מדברת פיזית, עם מזוודות, ובג'נין עצמה, במחנה הפליטים, אתם זוכרים, היה שם הרס די גדול, פתחו את המזוודה, ומשפחה שהרסו לה את הבית, קיבלה 25,000 דולר. ישראל בהתחלה עד חומת מגן, או קצת אחרי זה, לא הצליחה לעצור את הכנסת הכספים, אבל רק אחרי זה היא שמה ידם, אי אפשר היה להיכנס עם המזוודה ולחלק את זה cash money. אגב, באותו מעמד, לאלה שהרסו את הבתים, הם לא היו יחידים שקיבלו כסף. מחבל מתאבד שהתפוצץ, המשפחה שלו קיבלה מאותו גוף שהגיע מעיראק 50,000 דולר. עכשיו תיקחו בחשבון שרוב הבתים שנהרסו היו להם מחבלים מתאבדים, או לפחות מה שהראיתי לכם בכמות, אז יצא שמשפחה שהבן שלה התאבד והרסו לה את הבית קיבלה 75,000 דולר. מאוחר יותר הצליחו לחסום את זה, אבל אז התזרימים הצליחו להגיע דרך הבנקים. אז לגמרי לחסום את זה לקח הרבה מאוד זמן. דבר נוסף, קשרים חדשים, כשעושים לך את הבית, בין אם זה במיוחד באינתיפאדה הראשונה, הדבר מחייב אותי לפנות לקבל כסף מאיזשהו ארגון, בין אם זה אש"ף, בין אם זה החמאס, בין אם זה ג'יהאד. אני רוצה לקבל כסף, כמובן שמי שקרוב יותר מקבל יותר,
אבל גם אם אין לי איזשהו קשר ביני לבין הארגון, אני עכשיו יוצר את הקשר הזה מחדש. בנוסף, יש פה כמה תצלומים, תצלומי תקריב, יש פה תצלומים של הריסת בתים. התצלומים האלה זה יכול להיות שהסיבה היא הכי מוצדקת, אבל התדמית הנוראית שזה יוצר למדינת ישראל, אף אחד לא זוכר אם היום שלפני זה היה פיגוע, או שבוע קודם היה פיגוע, או למי בדיוק הורסים את הבית. אני חושבת שהקודם זה של חוטרים, הדולפינריום, זה שאף אחד לא זכר בעולם את זה שהוא הרג, אבל כולם זכרו את התמונה הזאת. עכשיו, בתוך זה, האנישה התפסת כמשהו איום ונורא. עכשיו, אני באמת נגעתי כאן על קצה המזלג ואני לא ארחיב, אבל כפי שהוועדה הגיעה למסקנה שנזקה מרובה מתועלתם, אני חושבת שצריך לעשות איזושהי חשיבה מחודשת, במיוחד עכשיו כשהתחילו מחדש להרוס בתים ודווקא במזרח ירושלים ב-2009. זהו.